שלום לכולם, כמובן עצמי, כמו שניתם מהאתגר הקודם, מוגמן Y עם 100 עורפים עם נראה סטטריה, עשית, סבבה, לא, רק שבהתחלה, מסירי באמצע, וכשעשה מקום מים גם יש עצמי. אני אמרתי שאני אלך אשים את כל הדבר הרבה מאלה בקופה האחרונה, כל מיני רעיון שפספסים בקופה, בינתיים כבר הקטע הזה של לעשות הממן של המכון הראשון יכול לצאת במשחק מסוים, אני רוצה לעשות את זה של סוף השיעור, אבל זה היה חסיד פשוט מוזר וקלתי, אני יכול לראות אותו ברמות מטורפות, אז לא יראה לי שום אתגר מזה. זה שם גראס עושה לי את זה שיש להם הרבה חושיות, אבל זה לא מגיע, כי זה יחסית דור חדש. אז אני בוא נחזור קצת לדורות הראשונים, ואמרתי בוא נעשה קצת מעשה יחסית די מעניין, אני לא בטוח שאני אנסה לעשות את זה הרבה זמן. עכשיו כולם מכירים את השקעת שם, הוא המאמן הכי מוכר בפוקמון, שלב מבוסס על פוקמון האנימי. ואמרת עצמי, אני אשכרה שם כל מיני מזורים מסוימים, תפס פוקמון, ואמרת עצמי, האם אשכרה יכול לנצח את המשחק הזה? עכשיו נגיד, נתפס בבית פוקמון בקנטו ריג'ן, עד לגל ריג'ן, עד לגל סיפור. עכשיו לגל ריג'ן, אני לא רוצה שאני עושה את זה כזה קל, יש פוקמון מאוד חזק, כשאנחנו דרגן את הגנגר, לא לכם. אבל, נתפס בקנטו, אני נחצות נראה לי בזה 4-5 איזה, מהקנטו עד היוניבה נראה לי. ותופס הרבה פוקמון בקטריג'ה, אמרתי עצמי, אם הוא באמת יכול לצאת את המשחק הזה, עכשיו שלא תחשבו שלא חשוב שיש בפוקמון הכי חזקים שיש לו. אני לא חושב את כל הפוקמונים שסך הכל שיש לו, כמובן בכל אזור בין יש פיקאצ'ו, הסמן זה אחד הפוקמונים שאני אוהב להשתמש, כי הוא יחסית די חלש פיקאצ'ו, הוא יודע שיש לו מהירות גבוהה, כל החושב שפיקאצ'ו חזק, לא הוא לא חזק, פיקאצ'ו יחסית די חלש. ותופס הרבה פוקמון בקטריג'ה, נגיד יש לו שרזר, ויש לו סקולטר, אז הם ירדו מהפרק. נגיד, תפס סטורלאקס מאוד חזק, ירד מהפרק. תפס טורוס מאוד חזק, ירד מהפרק. אז נגיד, יש כל המחים שהשתמש את זה. PGR לא כזה חזק. Butterfree לא כזה חזק. פיקאצ'ו לא כזה חזק. קינגר חזק אבל לא חזק. למה? כי בדור השלישי כל פעם, כל פעם ספיישל קינגר הוא פיזי. אז כן. מה עוד? פריימיק. אז כאילו הקופון שאנחנו נתנו זה ומיסטר מיין. מי שראיתם כבר בתוכנת חלטית זה שקופון שאנחנו נשתמש. מיסטר מיין יחסית טוב, אבל זה שקופון הכי חלשים שהצלחתי למצוא. בעיקרון, לא, לא מצאתי שאתה... כאילו, אני לא חושב שאת כל השקופון שצריך לתפוס בקנטו ריג'ה. עכשיו פיקאצ'ו אתה חושב אחד הפוקמונים שתפס בקנטו ריג'ה, משתמש בקנטו ריג'ה, לא קשור גם אם נתפס, אם נשתמש בו. אז אתה יודע מה? לא, פיקאצ'ו יש לך קנטו ריג'ן כדי שזה יפה. אני אשתמש בו רק בקנטו ריג'ן, ואחר רק אני אשתמש בו רק בקנטו. אז פיקאצ'ו, פריימייפ, פיג'יוט, בוטרפרי, פריימייפ, מיסטר מיין. עכשיו אני לא אתפוס אותם לפי האנימי, כי אני לא צריך בדיוק מתי אתפוס אותם בכל זמן, אז אני אתפוס אותם לפי האזור שנמצאת בצורה רגילה, כי זה הכי הרבה. וזה נקרון. כמו את התרגל לך להגיד מה לבליות, מהקרב, הקרב שלי אחרי המחול הראשון, כי אז זה באמת יהיה מעניין. כל שמונה מכונות, גילית פה צ'מפיון, וזהו בקרוב. כמובן, אני משתדל שאני רוצה להסתכל את המשחק הזה גם יותר מהר. יהיה אותו טוב עוד איזה חודש מאוד שמתחילה הלימודים של הלימודים שלי, ואני רוצה לעשות את האתגר ממני כמה שיותר מהר. וגם להתכונן לקראת הרימייק של פלטינום ופור, למרות שזה רק בנובמבר, כבר קניתי את המשחק של הפרי-אורדר, זה נמצא אצלי בניטנדו סוויץ', אני לא יכול להשתמש בו ולא יכול להוריד אותו עדיין, רק שיתנו את האישור, אני אוריד אותו ואעשה לייבסטרים. ובינתיים, בוא נתחיל להתגיע. אז כרגע להשתמש לי ביוניברס הפוטון ריינדם האזור כדי להחליף את שם הסדר עם פיקאצ'ו כדי שנתחיל בכל האתגר. בחרתי את פיקאצ'ו כדי שלערב שלו יהיה סקוטר. הייתי יכול שיהיה לו פוקמון אחר, אבל בקום כל פוקמון שלו דומים נגד כל השרשה. והאמת שזה דומה קצת האנימי כדי לערב שלו יהיה בבלאסטויס, כי בקום זה כואב, בקום זה גרי, ואז יהיה לבלאסטויס. בעיקרון, את שער הזה אנחנו נוכל לצפות אותי בקלות כי יש לו הרבה חולשות, בין אזור של הרבה חולשות, בסר של רק שתי חולשות וגם פנטיסט. יכולה שרק לעשב וחשמל, בין פוקמונים מסוג עשב, אנחנו נוגעים את יונה וזה לא חזק בפיקאצ'ו, די חלש. אני לא הולך להפוך פיקאצ'ו לרייג'ו, מצאתי שזה די דומה לאנימי. וזה בעיקרון. אני לא הולך לעשות את זה הרבה פעמים בדרך כלל, נגיד למשל, קטע זה שנגיד לפעמים היה לו טוטו דל שלא מפותח לגמרי, נגיד במקרים אחרים נגיד אם יהיה לטוטו דל מפותח אותו לפורה נגיד. במקרה הזה ספציפי רציתי להישאר נאמר למקור, אבל במשחקים ובאתגרים אחרים שלי בתור אשקעת שם אני לא יכול לעשות את זה, נגיד למשל, נגיד הולך להיות לו קורפיש, אבל לא אשאיר את זה קורפיש, אני מפותח אותו לפורה, כי שזה יותר מעניין. ואני לא בטוח שאני אשאר לעשות את המשחקים הראשונים, נגיד למשל, נגיד בהום ריג'ן, אני לא אכסות רגועים בספר, נעשה את אומגה בורוב ומפה ספר, כדי להקל על עצמי, כי האתגר הבא הולך להיות ג'וטוב, שזה hard versus server, זה לא כל מאוד ארוך, אז אני צריך להקל על עצמי מדי פעם. וזה בקורן, אני רוצה במקום הראשון, יש לי כמה פרקונים, תחוץ שלושה, זה לא כל הרבה.
אוקיי. יש לנו 4 דקות פנויים. מנטיק, דעתי שעסיק את הברמה באלמנטיישר. יש לנו מרחב לוקק. פיקצ'ו, יכול שפתח את הרייד שכמד עצמי. אני מסכים אותו אשקאצ'ה בתור פוקומונים של אשקאצ'ה, מה עצמי? אבל למה שאני בדיוק כמוהו? כי אם אני בדיוק כמוהו, זאת הסיבה שאני לא נצליח. אני אומר לעצמי, אני כן אפתח אותה למקסימום ולעשות המאוד חזקים. ואני אומר לעצמי, אם את פוקומונים אני יכול לנצח אותה, נגיד למשל, נגיד אם הייתי לוקח פעול מזור ולמוד שאני אקח אחד פוקומונים פחות טוב לזה, אני אומר לעצמי. אם היה משקה בהם, הם מעוף, תחמד, דוגמה. תכף הוא בא נגיד על סינדוקוויל, כל הזמן הזה שהוא היה איתו, הוא היה סינדוקוויל, ופתאום הוא מאחר שהיה איזה פרק הזה שמאמו לו, פתאום הוא פתח לכולה. אז כן, הם מתפתחים בסופו של דבר, אבל זאת האחרונה שלי, פשוט זה לוקח הרבה זמן. המחקר שלי זה לוקח מידה עד זמן. אני לא יודע מה הקטע שלו. סקרטנופים, פתח לבד איפה 14, מתחיל פיושן, ופיג'יר 14, מרמד יש עמד גאסט, וסוף נתן. יאללה. יש לנו שתי פוקמונים פסיכוסים שזה מיסטרמן אחרי המכון השני וקראבי שזה אחרי המכון השני ואז נכון יהיה לנו פול טים עוד לפני המכון הזה שזה... לא עשינו נגד היריב עם המאגנטר, שם 26 למה אתה קצת, אם אתה קצת נגד מאמנים, יש לי דבר כאן אמור. ביקון זה המתכות שמתכוון להשאיר אותו ולהפוך את הריבריין שהוא, אז אני לא מתכוון לשם את זה שום דבר מיוחד. מאמן שפתח את פריימאפ, שלא מאוד אותו פוקוס אנרגי. בדפי, שום דבר מיוחד. נגד פיג'י, תתפתח פיג'י אותו במהר 18, ולמה אני מפריט קצת. ומסתרמן, היה קל להראות אותו בגלל שהוא אינגים טרייד. ולמד מאצ'ק הולדים. שכחתי שלומד את זה בכלל, כמה זה כבר נראה 60? 40? כמה זה? 60, זה לא מפספס, כי זה ספיישל בדור השלישי. באמת שזה נשאר ספיישל עד עכשיו. באמת שזה אחת שיש לנו גם פחות 10, נפלטי יש אנושי. יאללה, שנקרא באנגל היום, אני מדבר טוב שהוא נכחה עד סופו. תרמוד אותך. כן, זה די חזק שיש לנו תרמוד נורא על ההתחלה. שי מספר 3, נגד לפנט סורג' יש שמש כאן על הפתים שלי והקרב יצא לדרך אין לי שום דבר נגדו, אבל אנחנו לא רוצים בו אז מגה פאנץ' פיקצ'ו עד זה הוא סתם משווה של סטייל עוד שאתה פסטרד את זה מאוד וגם הוא לא נשאר לתוך אוקיי,
כל פעם נוסף ראיתי את הערב בבטל טאוור, יש הרבה קרבות. כמה יש קרבות שאתה חייבים בקרבות? אחת, שתיים, אחת, שש. שזה עוד הכל חיים. כלומר, נכון, לא כולל את הקרב של הפולים, כל הכל חיים. וואו, לא, יש לנו טרנד. מה? לא תוכל לעשות טוב. מגה קיק! מה זה הכל? לא! לא פחדתי כלל, איי נו! אוקיי, אני שיש לו קאדר, קינגלר. כמו גולם, רואה ברק יד בפרוש. אה, זה מצחיק. יש לו סתם. אני מחץ אותך. ו... שלו, סתמה אני מת אותו לי. בבקשה תחזור. לא, אני לא מקשיבי עבר עם השלושים. בסדר, עוד מעט שמסכים את הגבה. אוקיי, מכון העצב, מכון מספר 4, שלושה פוקמונים, התחילה עם פיצ'יוטר. גם יש פיצ'יוטר. ווין יטאק. אין גבע. לא פויזן, טוב קטן. קרוייס. אהה, פיצ'יוטר. אוקיי, זה מה שגיסטם ענק שלו נדרמות 50. אני הולך להם ללמד את כל המורבות 42 לפחות, בעיקר כך אנחנו יכולים ללכת לנצח את הארי ושני ג'ים, ה-50 ו-60 בבת אחת, כשהם פורמים בו זאת 40. אז תנו לזה... שעה שעתיים, הביא סיקר לעץ את המשחק, ולא מבין שאני אצטרך לגרש. אוקיי. לקח לי בערך שעה ו-40 משהו דקות. צריך לבית את כל המורבות ה... מי מן הרמון משלוש לא לקח הרבה זמן, למד סקט מה לרמות. פיצ'ו פתח לפיצ'ו ברמה 36, למד ווין מיטק, ודגר פיין של פליי, גם שחקים של סטור, שנגל אחר כך. פיצ'ו שווית את החמוסון פיצ'ו פיצ'ו פיצ'ו, לקחת את פיצ'ו של שרקוויף, כי אתה לבוא את זה לכל שיש רק 15 פעם. ואתה פרו הבאתי לתת פיצ'ו של סייקיק, למד גס גם מיני ברמות. פריימר, למד הבאתי פיצ'ו של בריק בריק, וגם רק סנדי רק תומו. בעיקר בפתח לקינגלר כמובן, הבאתי לו את של סרף, ו-TM של רוקטים והייפרבים. הייפרבים זה קצת מיותר, אבל זה פיזי, ולקינגלר יש מתקפה פיזית מאוד מאוד מאוד, כמו מסר שעושים מאוד מאוד מאוד. זה טוב שיותר גרוע מפה, כן. אוקיי, יאללה, מיסטרמן. חסל את כמובן. יאללה! סייקיק וסייקיק בום! קיו! אוקיי, סילפקו רמפייט נגד היריב שלנו. הפעם זה יכול קצת יותר קשה. כל הקו האחרון תמיד יהיה קשה, אבל אנחנו נתחיל לגמרי שלנו תנדרבולט. בום! גרוליף קינגלר, סבי בג'ו סרפי. אני מנסה את הדמג' לסבבה. אקזקיוט יש לנו פיג'יה. ווינד יחד. מה זה לא עוד? לא עוד. לא עוד כזה. פלאק. פלאסטוס. פלאמולט. אוקיי, הקרב יושב בין כל שפני נפנות, קרב נגד סברינה. אני חושב בעיקר כי היא הרבה מבחינה חלק בדור הזה. כל הדארק יש כל מצוא זה בית וטראנט, זה ספיישל. זה גוסט, זה אפשר לדעת, זה פי, זה גנגר ספיישל. אז גם גנגר חדש זה. קוראים לך את הביטרו, שזה טווינים, זה טווינים, זה טווינים, זה טווינים, ביטול איטיב גם חדש לסייקיק, אז כאילו, כן, קצת אור. מסתמיים. אוקיי. ונמרת. מה כזה? פיג'יאט. מעט את פיג, חסל את כל הפוקמונים של סברינה. לא רע בכלל. למכון השביעי.
אוקיי, ג'ים מספר 7 נגד בליין. תחתונים מסוג אש, יש לו 4 תחתונים בקרב, יוצא לריב. יש לך סיכוי נגדי! הייפר פאדר, אני מבין לא עובד עליי, למרות שזה לא כזה משנה. סר! עוד! תמות כבר! למה זה סיכוי נגדי? דמת שלי. קינגלר! שורד. יאללה, מכון אחרון. אוקיי, ג'ים אחרון ג'יובאני. חפונים סוג ראונד. שמח שאפשר להגיד את המשחק הזה, כי זה לא כל כך שבאים שלו. משחקים אחרים, אני לא יודע איך הולך להעיד אותם. אחרי הרבה יותר זמן. אוקיי, מג'יקל דק לך. ג'יו מג'יקל בלי. ג'יו מג'יקל סאגיק. ג'יו מג'יקל סאגיק. איכשהו יש לו רייקון, אבל בגיורד יש לו רייקון. תסביר את ההיגיון הזה. יאללה, קרב האחרון לפני פוקימון ליג. ואתם סוף בקרב הזה, אבל אנחנו ברמה קצת סבבה. אוקיי. רייקון. סוף שלך. אינסקיורס. אינג'יה. ווינג אטאק. מה? שרד. וואו. הולך לזה עם פעם אני לא חושב שזה עם פעם כבר נשים את הראשון וואו, זה עושה את זה עם פעם אוקיי, כן, אני חושב שזה עם פעם אוקיי, אוקיי, כן, בואו, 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 בואו וואו, זה מסוכן! יש לו וואטר גן? אוי, כמה שזה עצוב. יאללה, אני יכול להאמין כולם למרות 56-7. יאללה, חזר לאימונים. אוקיי, אני רוצה לסיים את זה כל עוד יש אור שמש בחוץ. נעים. אוקיי. פעם אחרונה טים ריוויו. קונן, 156. עם רוקסייד, קראפט שם, פרפקט, הוא הולך לשמור ללמוד את זה, והוא פיזי אז לא רע. ופרופריק, נראה עם סרף רוקטון, כמעט שם, חייגלי. מימן, ומסתמן, עם חייגלי, עם סייק קול מיינד, שהבאתי לראות את זה בתור טיים, אחרי שאני צריך את סברינה, ומג'יק ליף. וואדה פרי, עם איירלייז בתור טיים, שהבאתי לראות, כי זה יותר קצת מגז, וזה מפחד לס, למה לא? סליפ וואדר, סייקים וסרווין. רייד שנתן לו בברוקות, מייק פרדי שקווי, ו... פיג'אט מסקיוון, בתור זה משווה טבע וחפתי חקו, נראה שלישי, ואני יש להקפלה בכל כתב שאולי יש שלישי. זאת הקבוצה שלנו, האם אני יכול לצליח בקבוצה של אש את הליט פור ואת צ'מפיון? בואו נברר. יא, ליט פור מספר 1. ראש צ'אפ. אוקיי. סטופ. רייט שיפ. מונסטר, עכשיו פה איזה מספיק, להפסיק ולא תעשה את זה עכשיו. יש לי משהו שילך. בבקשה לא, עכשיו, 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 עכשיו. היי בורים! בואו! פרס שם. היי, די! בואו, זה קרוב. בדרך כלל זה הבעיה הזאת. אוקיי, יש פה מספר 2 ברונות, תכונים סוג מה? איך לצאת בקור מלות? אוקיי. מה שקוליף? סאגי. אוקיי, אני רוצה להקשיב. מה? אוקיי, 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 אוקיי. סטיל ווין! יש לזה דמג' כן, פיצ'ט הטאק שלו לא כזה גבוה.
אוקיי, אגב זה קצת שונה, אני לא יכול להשאיר את עצמי ולעשות את עצמי דו-סטיק כחוק פרומנים של השיט נרסס. אבל אני חושב שסאקיק נרסס נרסס. יאה! סאקיק לכולכם, מיסטר. יש שם מיסטר מים, יש שם נצ'ה שמגדיל את הספיד, אז אני הרבה יותר מהם. וואו, רק את הדגרים הכי חבל. מיסטר מים, MVP! יאללה. לטפוח הון, לנס. אוקיי, שקרי. דרגנר. אוקיי, שעשו את הגדל הזה. אונליין. לא! אוקיי, לא חשוב לשלוח את הקופים. שיט, אוקיי, אוקיי, אוקיי. שעשו את הקופים שלי. עשה סייפגארד, הוא שכחתי. אבל לברוח. אוקיי, דרגן אייג. אני יודע שזה נקרא לי, אבל זה נקרא לי. קצת נקרץ? אוקיי, אבל זה פתאום. לא! נו! זה בשביל הפוקונים שלי. הדרובים! בום! אוקיי, מסתבר שהמשחק לא מאפשר לי. הוא לא מאפשר לי לשלוש ברווייבס. אוקיי. לא תנצחו אותי! לא אכפת לי לשלוש בקושי, הוא גם משתמש. זה לא פייר, למה לא חושב שהרווייב נגד צ'מפיון? תמיד השתמשתי. אוקיי, סוף סוף סיימתי עם האתגר הזה, זה לקח לי כמעט יום שלנו כפי שאתם אומרים ברחוב שהתחלתי ליחסית עם מוקדם בבוקר. אולי עשיתם משחק ולא רק כזה כשאני נמצא באופן לעלות מהמורות, אני כבר רגילה את זה. למרות שאני נמצא מהאתגר, יכול להיות שאני משחק את זה עם חורקו בסור סובר, אם אני צריך קצת מנוחה יכול להיות שזה יעלה אותי ביום יומיים, כי זה עבד את הברוך, ולא יכול להיות סתם משחק בטרוק כמו שאני אעשה משחק הזה. בדרך כלל לא הייתי מעץ את המשחקים, אבל בכל שאתה עושה יותר ויותר באתגרים, אתה מנסה להעץ את המשחק הזה שזה יותר מעניין. כשאתה עושה את זה והכל מפריד רגיל, אתם קצת לאבד את העניין, ולשתעמם, לא רוצה לשתעמם, אני אתחס את עוד המשחקים. אז אתה מעץ את זה כשזה קצת יותר זריז. וזהו, כמובן, המתגר בו הולך להיות אופה, השקעת שם, עם פרונר של ג'ורט וויג'ר, אני צריך לבדוק מי הפרונר שתפס, ולתפוס את השישה חגורים, ולהיות ולכת ארוך, והכל מג'ר לחסות אומגה רוביק, אני רוצה להכיל עליו את עצמי קצת, כי אני רוצה להכיל עליו את עצמי קצת. יאללה חבר'ה, סאבסקרייב לערוץ, ולהתראות.